אברהם דניאל נולד בשנת תש"ח, 1948. המשפחה עלתה לארץ בשנת 1951. באוגוסט 1966 גויס לצה"ל, לחיל השריון. הוא שירת בחיל זה עד יום כ"ג בשבט תשכ"ח, ה-22/2/1968, אשר בו נפל בשעת מילוי תפקידו בסביבות נאות הכיכר, והוא עוד בשירות החובה שלו. אמנון משה נולד ביום כ"ד באייר תשכ"ב, 28/5/1962, בירושלים. בילדותו עברו הוריו לגור במושב הגור שבערי יהודה. לאחר גיוסו הוצב בחטיבת גולני ביום ה-23/11/1980. לאחר קורס מפקדים הוא הוצב לשרת כמדריך בבית הספר למקים בדרגת סמל. כשפרצה מלחמת שלום הגליל, הוא עבר אמנון ליחידה מבצעית. הוא פיקד על צוות בנגמש. ביום י"ז בתמוז, תשמ"ב, 8/7/1982, בשעה שהיה עסוק בניקוי הנגמש שלו, התפוצץ מטען נפץ בנגמש, ושני חיילים נהרגו. ביניהם היה אמנון. הוא השאיר אחריו הורים, חמישה אחים ושתי אחיות. בין 20 שנים הוא היה בנופלו. יהי זכרו ברוך. ארה דקומנצ'י, בן סלימה וחיים, נולד ב-1960, בן למושב הג'ור. ארה חונך לאהבת האדמה והארץ. ארה אהב טבע, חקלאות וטיולים במדבר. בפברואר 1979 התנדב לשרת בצנחנים. במסגרת שירותו נלחם במלחמת שלום הגליל בגזרת החוף. בתום שירותו הצבאי חזר ליישוב לעזור להוריו. אהבתו לטבע הביאה אותו לעבוד בנגב כפקח בסיירת הירוקה, כחלק מהעבודות בייצוא הירי. בהיותו בן 24, בשל טעות בזיהוי אש של סיור חיילי צה"ל ברצועות עזה, שקטע את חייו. הובא לקבורה בבית העלמין בגבעת שאול, חודשיים לפני מועד חתונתו המיועד. ששון משה נולד בעיראק בתרפ"ה 1925. עלה לארץ ב-1951 ומאז גר במושב הגור, ועבד כשומר במושב אורה הסמוך לירושלים. בליל ח' בתשרי תשי"ג, 26/9/1952, נפגע ונהרג ששון מיריות לעבר סיור שמירה במושב אורה. ששון היה בן 27 במותו. הובא למנוחות למחרת מותו בהר המנוחות בירושלים. יהי זכרו ברוך.